אז מה קורה חברים? רגע, אנחנו קודם תרשמו לערוץ ותשימו לייק, אוקיי? כן, נכון, הוא צודק. רק אם מותר לכם. לייק חשוב מאוד. ותירשמו מי שאוהב ברולסטארס ופורטנייט לשים לייק. מי ששונא ברולסטארס לשים לייק, מי שאוהב פורטנייט לשים לייק. לא. מי שאוהב פורטנייט תשימו לייק, ומי שאוהב ברולסטארס תירשמו לערוץ. ומי שגם קנה את הבטל פאס, גם את שתיהם. וגם לשלוח למישהו. אז עכשיו אנחנו עושים תרגילי פרקור. אוקיי, בואו נתחיל. ארי יראה לנו דוגמה, ואז אני אראה לכם דוגמה גם, וילמד אתכם תרגיל. אתה עושה את הקונג, נכון? כן. תעשה איזה תרגיל שלנו. תעשה. אני אעשה את הבעיטה. אוקיי, תנסה. לא, אני אעשה את התרגיל המפורסם שלי. אוקיי, עכשיו אני אעשה את הדברים שנלמד היום. כך, את הדברים שאני אלמד היום. תרגיל ראשון אבל לא לעשות את זה בבית. זה מסוכן, רק אם יש לכם ג'ימבורי. או שיש לכם מזרנים במקום. ארי, לך לשם, תאמרו את שניהם. אז תצלם פה ואז תעביר לשם. אז תרגיל ראשון נקרא קונג, שזה נראה ככה. אז עכשיו אנחנו נלמד את התרגיל של היום. רגע, תראה להם את הקונג. אוקיי. צילמתי לו כל חיתום. אתם רואים לבוא נפל. אז תיפול בתרגיל הבא. ארי סתם מלחש פה דברים. טוב, לא כדי שהם ידעו שזה לא מסוכן. אבל זה באמת מסוכן. אוקיי, לא נפלתי. ראיתם לבוא נפל, הוא תמיד נופל. אוקיי. מה תמיד נופל? טוב, יאללה, בוא נמשיך. אז התרגיל שאני נלמד היום זה שתי הדברים שאני אעשה פה, ארי. צלם להם. אחד, זה. וואו! ואחד, תסתכלו. תרגיל המשובח ואחד שלנו. התרגיל הכי מסובך. משובח, לא מסובך. גם וגם. תרגיל קשה, שגם ארי לא הכי מצליח. עם האנפית. אז בואו נתחיל ללמד אתכם. ארי, תבין את זה? מה עשית? טוב, ארי, תפסיק עם הפילטרים. נו, יאללה, צלם. אוקיי, תרגיל ראשון זה הקונג, שעושים אותו ככה, תסתכלו. שהוא נראה ככה. אז, ארי, מה אתה עושה? אל תשחק עם זה, די. אז תראו, התרגיל קונג זה באים, עושים, ואמורים כזה עם הרגליים לעלות. אז עושים ככה, תראו, קופצים, ונותנים דחיפה. השלבים הראשונים זה לקפוץ ולתת דחיפה. אוי, כאילו לא. השלב הראשון זה לבוא לקפוץ, ולקפל את הרגליים ולשים את הידיים. ככה. תסתכלו, לקפוץ, לקפל את הידיים ולשים רגליים. זה השלב הראשון. תתאמנו על זה, תעשו נגיד 10 חזרות, לא, יותר. תעשו כמה חזרות שאתם חושבים שמספיק. נגיד ככה, ככה. שוב, קפיצה. להישאר עם הרגליים. עוד פעם. קפיצה. והשלב השני קצת יותר מפחיד. בהתחלה הוא מפחיד, אבל... אז עכשיו אנחנו נעשה. ועכשיו באים, קופצים, לוקחים כזה את הגוף, עושים ככה וכאילו מעיפים אותו. כזה עושים עם הידיים ככה. הנה ככה. אז בשלב הראשון אם אתם, יש לכם כזה דבר, תעשו ככה, או משהו דומה. ארי, מה אתה עושה? די. אם יש לכם כזה דבר, אז פשוט תתגלשו על זה ותעשו ככה. למה התחלת לשיר? תראה לאמת. הפסקה. ולהחליט. ולעמוד. אוקיי. יאללה, גם חלאס. אני מסביר את התרגיל השני. מה? ממש לא. ארי, תסביר. אז לא עושים ככה, ואתה צריך שזה יהיה ככה. הנה, בואו תראו, ארי, צלם. עושים ככה, צריך שזה יהיה ככה, ואז נפלים על הרצפה. ארי, תראה להם קצת סלטות שאתה יודע. ארי, יראה לכם? תרגילים מגניבים תראה להם. את זה אתה לא הכי יודע. את זה אני לימדתי אותו, אבל גם עדיין לא יודע הכי טוב. יפה. לא ראיתי מה הוא עושה, תעשה שוב פעם?
תעשה, קפוץ מפה? לא, קפוץ, ארי, קפוץ מפה. זה התרגיל. עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות... רגע. טוב, אז נעשה עוד קצת סלטות, ואז אני אלמד אתכם. והסלטה הכי מגניבה בעולם. ועכשיו אני אלמד אתכם את הסלטה הכי מגניבה. אחרי שארי יעשה. טוב, ארי, תחזיק את הטלפון, עכשיו אני אלמד אתכם. אני בנוק, תחיה אותי. נו יאללה, צלם. לא עבר 10 שניות, אתה רמאי. די, צלם, בוא. אז הסלטה שלנו זה... ארי, מה אתה מגדיל? מה אתה עושה, ארי? כלום. טוב. אז תראה, ארי, צלם. אז אתם באים ונותנים בעיטה. תנסו לעשות ולמחות על הגב. לא, תתחילו ללכת ישר, לבעוט ולקפוץ אחורה, ככה. אחרי שאתם עושים ככה הרבה פעמים, תתחילו... את זה מותר לנזל בבית, נכון? כן, את זה מותר, אבל את הסלטה... את הסלטה. ככה. אני עשיתי את זה מהר. אז את זה תיזהרו, תנסו את זה. מהר, תסתכל על זאת כמה שנים ואז תאמר שזה לאט. אוקיי. אז התרגל ככה. אחרי שאתם ממשיכים, הרי צלם אותי, שירו. אז אתם באים, עושים את זה ככה, ובשלב הבא, נגיד תנחתו על מזרון, תעשו ככה, ותנחתו. שוב פעם. ככה, תנחתו. מקסימום לדפוק את הגב. אחרי זה, שלב הבא, זה לבוא, לעשות ככה, לבעוט את הבעיטה, ולקפוץ אחורה, אבל כשקופצים אחורה, צריך להיות ככה. ממש חזק. איך עושים את זה? תקפוץ גם ממש עושים חזק. ככה, תתרגלו ותעשו. כאילו ככה. וגם ככה, תלמד אותם לקרץ על הרצפה. ומה עוד? הרבה... אוי גוד, אני יודע למה שון עשה לנו את הישיבה הזאת. זה כמו לקרס. אוקיי, אז מה שזה, שמקרסים, אחד הדברים שהכי צריך לעשות, זה... תראה להם מה זה לקרס. יש אנשים שעושים ככה, כאילו ככה, והברכיים שלהם נדפקות ככה. צריך פתוח ככה לא, תראה להם לאט. פשוט תשב על הרצפה ותקרס. הנה, ככה מקרסים. שהברכיים יהיו צמודות, אלא לא צמודות, מופרדות. ככה מקרסים. אם הן צמודות, אתם נבוא, תראה להם מה זהו, קורה אם הן בעיקרון צמודות. סיימנו את התרגיל וככה זה נראה. באים, עושים את התרגיל הראשון, ומקרסים. לא, אבל זה להם קשה, תלמד אותם גם לתפוס מאחורה. לא, את התפיסה אני מתכוון ככה, תסתכלו. רגע, זה יותר... מתקדם. יאללה, ארי, שהם יראו. כמעט עצר. אז, הנה, אז באים, עושים את זה, ומקרסים. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה, ביי.